כן. אז אנחנו מתחילים, ואמרתי קודם שהיום אנחנו עושים משהו שונה, אבל דומה לקורס. לקורס אנחנו קוראים Learn Yiddish Online, ויידיש זה לא רק שפה, יידיש זה גם ספרות ביידיש, ותרבות ביידיש. ולכן אנחנו היום נדבר ביידיש, ביידיש קלה, כן? נדבר על דבר שאני חושב שאתם לא שמעתם על זה בכלל. הדבר הוא ספרות יידיש שנכתבה בגטאות ובמחנות נאציים בזמן מלחמת העולם השנייה. ספרות על פי כתבי יד, מניוסקריפטס, שנכתבו שם, בגטו ובמחנה. האם מישהו מכם שמע שהיה דבר כזה בזמן מלחמת העולם השנייה? כן, בטח. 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 רגע, אני רגע, בוורשה. רגע, לאט לאט. אחד. טוב, אז שמע, קודם כל... תגידו איפה שמעתם וממי שמעתם. לא, קודם כל יש את כל התופעה של עונג שבס בגטו ורשה, הארכיון של רינגלבלום. נכון. וזה דבר אדיר בפני עצמו. רגע, תנו לשלי לדבר. אחר כך אנחנו ניתן לאנה לדבר. אז יש עונג שבס, מה עוד? יש את כצנלסון. מאיפה אתה יודע? אני פשוט, יש לי את הספר הזה בתרגום לאנגלית. איזה ספר? איזה ספר? אני צריך לבדוק. אני תכף אגיד לך מה השם באנגלית, אני לא זוכר בדיוק את השם, תכף אני אבדוק. תמשיך עם מישהו אחר, אני אחזור אליך. אנה, איפה את שמעת? אני שורשים מגטו ורשה, בשבילי שורשים בגטו ורשה, כן. אחרי אני למדתי ביידיש אינסטיטוט בוורשה, היסטורי אינסטיטוט בוורשה. אצל מי? אצל מי? בתומצקי, בגס תומצקי. כן. גם בפולין, מוזיאון פולין, כן. יש לנו הרבה, גם זה יש אינסטיטוט אצל, זה מודרני אינסטיטוט, יידיש אינסטיטוט, כן. אנדרסן גס, und מה עוד? אז זה יש, זה בכל בתרבות, ביידיש תרבות. אוקיי, רגע, אז תגידי לי, על איזה סופרים שמעת שכתבו בגטו ובמחנה נאצי בזמן המלחמה? בבית, אחרי, אני יודעתי לפני אנשים... לא, שמות. איזה סופרים את שמעת שכתבו? בדוקומנט, דוקומנט ארכיבום, כן, ארכיבום ביידיש אינסטיטוט. אני רוצה שמות של סופרים. זה כל דוקומנטים מרינגלבלום. אני שואל שמות של סופרים. איזה סופרים? שמעת איזה סופרים כתבו? מה זה סופרים? ככותב, the writers. The writers. The writers. עכשיו, there was the lady, she was with the Ringenblum, she was work together. רחל אוירבך. רחל אוירבך, ברור.
כן, אורן, כן, נכון, אני יש לי עוד שלושה, יחיאל. כן, בוא נשמע. קודם כל, הזכרתי את כצנלסון, זה יצחק כצנלסון, איציק כצנלסון, והוא כתב יומן ויטל. נכון. יש לי גם את לייב רוחמן. נכון. יש לי את הספר שלו מתורגם לאנגלית. כן, לייב רוחמן היה מנהל של הרדיו ביידיש במדינת ישראל, ואני עבדתי כמזכיר שלו, כסטודנט. עבדתי שנה כמזכיר שלו. מי עוד? ויש את חווה רוזנפרב, חווה רוזנפרב שבקנדה. נכון, יש ספר מצוין, The Herb of the Life. כן, היא כתבה טרילוגיה על גטה לודג'. כן, זהו. עץ החיים, דרבוי פולבנו, משהו כזה. כן, כן. טוב. רגע, יש גם את ספר הזיכרונות של שמחה רותם מגטו. כן, לא, אני מדבר על ספרות. אני עכשיו מדבר על ספרות. אני התחלתי את העניין של היידיש שלי כדי... רגע, מי מדבר? מי מדבר? יהודית. כן. מה, התחלת את העניין של יידיש שלך איפה? של יידיש כדי לקרוא ולהבין את היצירות של דוד ודודה שלי, הם שניהם כתבו גם בזמן המחנות, אבל... מה השם שלהם? גרין וניימן. הם שניהם כתבו גם במחנה ינובסקה, אבל משם נשאר רק שיר אחד שהיא כתבה, שהביא אותו בורובסקי. כן. סליחה, קשה לי לדבר. והשיר נקרא מדרינק לחיים מתנטוית, וזה השם שבלה גוטרמן נתנה לספר שלה על פי השיר. אם אתם רוצים, יש לי אותו ואני יכולה לקרוא. השאלה היא איפה פורסם השיר? בהרבה מאוד מקומות, הרבה מאוד מקומות. וכתב היד קיים? הביא אותו מישהו שאני לא... יצחק נוי. הביא גם את התווים שלו. כרגע אני מחזיקה אצלי את הספר חורבן ומרד של יהודי ורשה, שזה אחד המקומות שבהם השיר הזה התפרסם. הספר של מי? זה אנתולוגיה, יש לי את זה עכשיו. רגע. אברהם לוין אולי? יכול להיות, ויש גם את הספר של... יש אברהם לוין, גם עונג שבת, דחיה. של, איך קוראים לו? הלר. כן, בינם הלר. בינם הלר, בדיוק, שגם שם מופיע גם השיר הזה, וגם עוד 4 שירים שהיא כתבה. אוקיי. אבל את השירים האחרים היא כתבה לפני המלחמה. אוקיי. תכף אני אשלוף פה את הספר, אני אגיד לך מי כתב את חורבן ומרד. כן. הנה הוא פה לידי. יש לי הרבה. כן, גם בלס. זהו, אז השיר הזה גרם לי לרצות לקרוא ולהנציח את היצירה שלהם. אוקיי. עוד מישהו? כן, זה לוין, אברהם לוין, אני שכחתי את אברהם לוין, גם בעונג שבת. בסדר. רגע, עוד מישהו? לא, אני לא מכיר. זה, סליחה, חורבן ומרד יהודי ורשה, לוקט וערוך בידי מלך ניישטט. מלך ניישטט, נכון. נכון, אוקיי. ויש פה הרבה מאוד יצירות שנכתבו בגטו. כן, בסדר. אני רוצה לשאול, נשאר אחד מכם שעוד לא אמר משהו? אני רואה שכולכם מכירים קצת את התופעה של הכתיבה בגטאות ובמחנות. על זה אני ארצה היום לדבר ביידיש קלה, ביתר הרחבה. אבל אנחנו נתחיל בפינה שלנו של הפתגמים ביידיש. אני אזכיר 2 פתגמים, ואני מבקש, אני אכתיב לכם, זה דברים קצרים,
אבל תרשמו את זה כדי שתוכלו לראות לפני העיניים. הפתגם הראשון. יש לכם עיפרון בנייר? כן, רק רציתי להגיד לך, בלה הצטרפה אלינו בינתיים, אז בעצם אנחנו בהרכב מלא כרגע. מי הצטרף? בלה. בלה, אוקיי. יש לכם נייר ועיפרון? כן. אוקיי, אנחנו כותבים את הפתגם הראשון, שבשבילי זה הפתגם שלאורו אני חי ופועל. ככה זה ביידיש. פון, ביסל, פון, ביסל, ביסל. ביסל. ביסל, אני חוזר. פון, ביסל, ביסל, פסיק, קומה, ורט, פולה, שיסל. אני חוזר, פון, ביסל, ביסל, ורט, פולה, שיסל. אני מתרגם, מקצת, הביסל זה קצת, מקצת, פונביסל, אונביסל, ועוד קצת, ורט, becomes, נעשה, פולה, שיסל. שיסל, קערה. מקצת ועוד קצת, נעשית קערה מלאה, פולה. ורט, פולה, שיסל. על זה אמרתי, לפני שכולכם הייתם, שהתיאורטיקן האמריקאי קנת ברג, התיאורטיקן של ספרות בכלל, ששמו קנת ברג, קרא לפתגמים כאלה, equipment for life. זאת אומרת, זהו ציוד שמלווה אותך במשך כל החיים. כאשר אני עומד בפני משימה, before a task, קשה, מסובכת וארוכה, אני לא מתייאש. איך אומרים לא מתייאש? I don't despair. אני אומר לעצמי, פונביסל וטברנה פולשיסל. מקצת ועוד קצת, הקערה תתמלא ותהיה מלאה. זאת אומרת, אם יש לך משימה, a task, קשה וארוכה, אל תתנפל בבת אחת על הכל, לאט לאט. בסוף, כשאתה מסתכל אחורה, אם עבדת לאט לאט כל זמן עוד קצת, בסוף אתה תגיע למלא את הקערה. מישהו מכם שמע את הפתגם הזה? כן. כן. מי אומרת כן? בלה. איפה שמעת? אם את זוכרת איפה שמעת? לא, אני לא זוכרת, אבל שמעתי. אוקיי. ומה הייתה התגובה שלך כששמעת את זה בפעם הראשונה והבנת? תראה, זה דברים שליוו אותי במהלך חיי, אני לא יכולה לזכור בדיוק... אבל גם ליוו אותך. הדברים שאתה אומר, כאילו, לא להתייאש, כמו הביטוי הסיני, כל צעד כל מסע בין 1,000 מילים מתחיל בצעד אחד קטן. כן, או של אלה שהגיעו לירח, כן. אמרו דבר דומה. כן. זה הפתגם הראשון, אבל אמרתי, היום יהיו שני פתגמים. הפתגם השני, שלי יגיד שזה פתגם פוליטי. ויכול להיות.
אבל המילים ביידיש בכלל לא נשמעים כאמירה פוליטית, אלא הפתגם נשמע כמו איזה רצפט, רסיפי של עקרת בית במטבח. כן? תרשמו, ואני אתרגם אחר כך. כאשר, כן? אז, אמרנו שזה אימפרסונל, כולם עושים, כן? אז, פרגלט, לתגן, פרגלט, אז, פרגלט, כאשר מתגנים, אני בענייני מטבח אמרתי לכם שאני לא מתמצא, אני חושב שפרגלן זה לתגן, אז, פרגלט, עכשיו אנא תשמעי, את מכירה את המילה הבאה, אז מפרגלט פובידלה, אנא, את יודעת מה זה פובידלה? פובידווה. כן. ג'ם. מה זה? זה ג'ם. מה? פובידווה זה ג'ם. ג'ם. זאת אומרת, ריבה. אז מפרגלט פובידלה, פסיק, קלפן, become sticky. Kleppen sich die Finger. אני חוזר. אז מפרגלט פובידלה, kleppen sich die Finger. When you prepare jam, your finger becomes sticky. Sticky, of the sweet. of the No, sugar. אבל למה פרגלן פובידל? פובידל מקוחת, מפרגלת נשת. לא, אז כנראה, הפתגם הוא פרגלן. אז יכול להיות שיש כאן שיטה במטבח, שקוחן פובידלה זה, איך אומרים? בעברית? קוחן? לבשל. אבל לא, אז הפתגם משתמש בשיטה של טיגון. למה? אמרתי לכם, אני לא מומחה למטבח, אבל ככה הוא הפתגם, שכנראה שריבה בפתגם הזה, כן, מתגנים. טוב. עכשיו, שלי יגיד שזה פתגם פוליטי, כי האמת היא שכשאתה עושה ריבה, אתה עושה את זה בתוך הסיר, אין שום סיבה שהאצבעות שלך יעשו סטיקי. אבל אם אתה מכניס את האצבעות איפה שאתה לא צריך, ולוקח לעצמך מה שזה לא בשבילך, אז האצבעות נעשות דביקות. ומי שיבין, יבין. למה שלי צודק כשהוא יגיד שזה פתגם פוליטי. גוד. האם בשני הפתגמים האלה יש מילים לא ברורות למישהו? האם יש שאלה מבחינת השפה? או שהכל ברור? מה זה המקור של קלפן? זה מה שם הפועל? קלפן. קלפן, והפועל זאת אומרת להדביק. עכשיו, קלפן זיך. קלפן זיך, הבנתי. אוקיי. עוד שאלות לגבי המילים? לפני שעוברים למשהו אחר? אוקיי. נרגען הריבר, אנחנו עוברים, reden auf יידיש, לדבר ביידיש, wegen der jüdischer Literatur, geschrieben in Ghettos und Lager.
wie ich hab gehört, כמו ששמעתי, ihr alle, אתם כולכם, wissen, אז in die Ghettos und Lagern, כולכם יודעים, אז in die Ghettos und Lagern haben Menschen geschrieben Literatur. Nicht nur Dokumenten, nur Literatur. Auf Jiddisch. Aber sie haben euch geschrieben, aber הם גם כתבו auf Hebräisch. Und Jiden haben euch geschrieben in Ghettos und Lagern auf Deutsch. Und sie haben euch geschrieben auf Französisch und auf Polisch. ihr könnt fragen, אתם יכולים לשאול אותי, צי איז דו אמצר, האם יש מישהו, was hat geschrieben, wenn der Literatur von Ghettos und Lagern, sie ist der Emetzer, was hat geschrieben, a Doktorat oder a Forscharbeit או עבודת מחקר. כדי zu schreiben, a Doktorat oder a Forscharbeit, כדי לכתוב דוקטורט או עבודת מחקר, wegen der Literatur, geschrieben in Deutsch, in Polisch, in Jiddisch und Hebräisch, von Jiden, in Ghettos und Lagern, und כדי zu vergleichen, כדי להשוות zwischen die Sprachen, Leut Manuskripten von der Zeit von der Milchome, לפי מנוסקריפטים מתקופת המלחמה. דף הפורשר צריך חוקר, קנן, הוא צריך לדעת על שפרחן. darf kennen Jiddisch, darf kennen Hebräisch, darf kennen Polisch, darf kennen Deutsch. Wo wird ihr gefunden? איפה תמצאו? אז המנש. Ich allein kenne ich kein Polisch, kenne ich kein Deutsch. Andere Lehrer in Akademie kennen אפשר zwei Sprachen. Aber wo kann man gefunden, איפה אפשר למצוא? Mensch, was kennt oder die alle 4 Sprachen so gut, כל כך טוב, soll kennen und schreiben ein Doktorat und vergleichen. לכתוב דוקטורט ולהשוות. frage ich euch, אני שואל אתכם, סימנט האם אתם חושבים, סוברים, אז es ist do as a Mensch? מישהו יודע? weil es ist geschrieben, weil, מכיוון es ist geschrieben geworden letztens, לאחרונה, letztens, אז זה הדוקטורט. שמעתם על זה? לא? יחיל, יש המון תרגומים. תרגומים של מה? של כל הספרות הזאת. זאת אומרת שגם אם אתה לא מכיר את כל השפות על בוריין, יש לך גישה לספרות הזאת, תודות למספר הגדול של תרגומים שקיימים. שלי, אתה אמרת עכשיו משפט which is not sound, משפט שהוא לא, רגע, עוד מעט אני אסביר, משפט שהוא לא מדויק. כדי לתרגם את כל הספרות הזאת, קודם אתה צריך לפרסם את כתבי היד המקוריים שנכתבו בגטו ובמחנה. האם פורסמו כתבי היד המקוריים? לא. ברגע שלא פורסמו עד היום כתבי היד המקוריים, הקורפוס של הספרות בשפות האלה,
כמו שנכתבו מתוך מנוסקריפטים בגטו במחנה, אם זה לא פורסם, מה אתה יכול לתרגם? אתה יכול לתרגם רסטורציה אחרי המלחמה של כל מיני דברים שאנשים אומרים שנכתבו במלחמה, אבל לא לפי כתבי יד אותנטיים. אתה מסכים? שלי. אוקיי, בסדר. אני עדיין חושב לא הכל כמובן, אבל הרבה חומר בכל זאת קיים ונמצא, ואפשר להשתמש בו. הרי יש ספרים שנכתבו על ספרות השואה. אני מכיר אחד או שניים מהם. יש אחד בשם, רות פרנקלין, כתבה ספר מאוד ידוע, ובירושלים היא חברה אישית שלי, סדרה אזרחי. נכון, סדרה אזרחי הייתה מרצה ביהדות זמננו, והרצתה על ספרות השואה, אבל השאלה שלי היא, רות פרנקלין היא ניצולת שואה? לא, היא אמריקאית בכלל. היא אמריקאית. האם היא יודעת יידיש, עברית, פולנית וגרמנית? אני לא יודע, אבל אני בספק. על סמך מה היא כתבה, על סמך איזה טקסטים? האם היא הסתמכה על טקסטים אותנטיים שנכתבו? זו השאלה הקשה. רק אם אנחנו מתבססים על טקסטים שנכתבו, על כתבי יד שמצאנו, שנכתבו בגטו ובמחנה, אנחנו יכולים לדבר על the Jewish response during the Holocaust. כל היתר, כל הספרות שנכתבה על השואה אחרי המלחמה, זה סוג אחר. טוב. רציתי רק... בעצם רק מה שקיים אצל רינגבלום הוא אותנטי, כאילו. מה שקיים אצל? רינגבלום. רינגלבלום, נכון. כן. אצל רינגלבלום קיימים, ישנם היומן של רינגלבלום, כן, ביידיש עם תרגומים, אבל, ויש בארכיון, יש באמת כתבי יד, האם פורסמו כתבי יד הספרותיים שיש בארכיון רינגלבלום? אני שואל, לא מפני שאני רוצה תשובה, אני רק רוצה לעורר את המחשבה שקודם כל צריך ללכת אל פרסום כתבי היד האותנטיים מגטאות ומחנות. אחרי שאמרתי את זה... רוסקיס הוציא עכשיו ספר עם חלק מהדברים ש... תרגום לאנגלית. בבקשה? תרגום לאנגלית. כן. הוא הוציא ספר, תרגום לאנגלית. הוא מתבסס שם על מה שנעשה, אבל אני מדבר עכשיו, הרי אנחנו לומדים יידיש. האם אתם מכירים טקסטים אותנטיים? אני לא אומר שאין, אני רק שואל. האם אתם מכירים טקסטים אותנטיים שנכתבו ובגטאות ביידיש, שפורסמו כפי שנכתבו? אוקיי, זו הייתה רק... סליחה? חלק מהשמות שהזכרנו בהתחלה. יש עוד, אבל... איזה שמות? לא, מה שדיברנו, כצנלסון וחווה רוזנפאר אוקיי, בואו נתחיל. האם כתבי היד של יצחק כצנלסון, שכתב בגטו ורשה, ובמחנה ויטל, בצפון צרפת הכבושה על ידי הגרמנים, האם יצחק כצנלסון, כתבי היד שלו מהתקופה ההיא, פורסמו? אתה מתכוון ביידיש. ודאי, אני מדבר על המקור. ואם מישהו תרגם, האם הוא תרגם מהמקור? זוהי שאלה יסודית. כי אם אנחנו רוצים
ואני רוצה שאנחנו נחשוב the Jewish response to the Holocaust during the war, כן? ברגע האמת, כאשר היהודים היו בגטו, מה הם כתבו שם? וכאשר הם היו במחנות, האם הם כתבו שם? יצחק כצנלסון כתב בגטו ורשה 45 יצירות שונות, ובמחנה ויטל כתב עוד כמה, אולי 10 או יותר. ואז השאלה היא, האם אנחנו היום מכירים בעולם את הטקסטים ביידיש ובעברית, כי הוא כתב גם ביידיש וגם בעברית, שהוא כתב שם. האם פורסמו? ואני אענה על השאלה. כן. זה שאתם שותקים, אומר לי, ואני ציפיתי שתשתקו, שעדיין מה שקרה עם כתבי היד האותנטיים ביידיש ובעברית של כצנלסון, לא ידוע מספיק. עכשיו, אתם מדברים, אני מצטער להגיד את זה, זה לא כדי להתפאר, אבל אתם מדברים עם מי שכתב את הדוקטורט על כתבי היד של יצחק כצנלסון מגטו ורשה וממחנה ויטל. אני מנסה להיזכר, מתי פרסמתי את זה? ב-1984, בהוצאת הספרים הקיבוץ המאוחד, פרסמנו בפעם הראשונה את כתבי היד, את מה שהוא כתב ביידיש, מגטו ורשה. הספר הזה הוא ספר של איזה 700 עמודים, שכולל את הטקסטים שיצחק כצנלסון כתב בגטו, שפענחנו ופרסמנו אותם כספרות האותנטית שהוא כתב. נכון שבצפון מדינת ישראל קיים קיבוץ לוחמי הגטאות, שבו יש מוזיאון בשם בית לוחמי הגטאות, על שם יצחק כצנלסון. ומשם באים כתבי היד, בעיקר משם, מכיוון שמי שייסד את בית לוחמי הגטאות, יצחק צוקרמן, שהיה אחד מאנשי המרד בגטו ורשה, הם דאגו שכתבי היד שמצאו קבורים בתוך האדמה בגטו ורשה, יעברו לבית לוחמי הגטאות. ומשם בית לוחמי הגטאות פרסם 3 פעמים, 3 אדיציות, 3 מהדורות, של חלק בלבד מכתבי יצחק כצנלסון מן הגטו. אבל בעיקר הם פרסמו תרגום לעברית, כי מעט מאוד הטקסטים האותנטיים ביידיש. כאשר אני הייתי צריך לכתוב דוקטורט, אני פרסמתי אחרי הדוקטורט את כתבי יד ביידיש כולם, שהיו בבית לוחמי הגטאות, וגם במכון ההיסטורי היהודי בוורשה. עכשיו, זה שדבר כזה שפורסם ב-1984 לא מוכר מספיק היום, הסיבה היא מפני שזה ביידיש. ועוד סיבה, שאחרי
המהדורה של כתבי יצחק כצנלסון, 1940, 1943, בוורשה, פורסמו בספר, היו ספרים שנמכרו, אבל היחס ליידיש, כמו שאתם יודעים, במדינת ישראל, זה כמו לאיזה קרוב משפחה חריג, יוצא דופן, שלא כל כך מכירים אותו ולא כל כך יודעים לקרוא ולהבין אותו, ונשארו בבית לוחמי גטאות אחרי איזה 20 שנה, 300 עותקים ביידיש, שתפסו מקום במחסן של בית לוחמי גטאות. לקח השומר של המוזיאון, שהוא היה גם הממונה על סדר במחסן, לעשות מקום לספרים שפורסמו בעברית באותה תקופה, וראה שהספרים האלה, 700 עמוד כל ספר, תופסים מקום ולא נותנים מקום מספיק לספרים בעברית שפרסם בית לוחמי גטאות, לקח את 300 העותקים האחרונים ופיזר אותם כמתנה לאלדרלי הומס, לבתי אבות. וככה לא נשאר אף עותק שאפשר לקנות בבית לוחמי הגטאות. עכשיו, אם יהיה לנו הזדמנות, באחד השיעורים, אנחנו נביא שיר או שניים ביידיש של כצנלסון, שהוא כתב באמת בגטו. Okay. אז זה דבר אחד. אבל היו עוד סופרים ומחברים, שלפני המלחמה לא היו סופרים, שכתבו תחת שלטון הנאצי. והאמת היא שכל אחד מילדים מגיל 11 ועד זקנים כתבו בשואה. הרבה דברים. אבל אני רוצה להזכיר כאן שני סופרים נוספים שכבר היו סופרים לפני המלחמה. האם מישהו שמע על ישעיהו שפיגל? כן. מי? שלי? כן, הוא כתב ספר שתורגם משהו כמו ממלכת השואה, וזה היה על גטו לודג'. לא ממלכת השואה, אלא מלכוס גטו, ביידיש זה נקרא מלכוס גטו, וזה לא ספר אלא זה סיפור, והוא היה בגטו לודג', והסיפור, מה שקרה עם ישעיהו שפיגל, אם אנחנו מדברים על כתבי יד אותנטיים, כן? אבל לפני זה אני שואל את שלי, מאיפה שמעת שהוא כתב ספר כזה? עוד הפעם, זה ספר שיש לי בתרגום לאנגלית. אתה זוכר את השם של הספר? באנגלית זה נקרא The Ghetto Kingdom. אוקיי. אז אני רוצה להגיד שכנראה מה שיש לך, זה תרגום לא של כתבי יד של שפיגל, אלא תרגום של סיפורים ששפיגל תיקן וכתב אחרי המלחמה. והמעשה שהיה, כך היה. זה הסיפור. יום אחד, ואני צריך לכתוב דוקטורט על הספרות שנכתבה בגטאות ובמחנות, באתי לבית של ישעיהו שפיגל בגבעתיים. הוא ניצול שואה והוא היה חי. זה היה, מתי זה היה?
תנו לי לחשוב, זה היה בראשית שנות ה-70. באתי אליו ואמרתי לו, מר שפיגל, אני חקרתי מה היה ההיסטוריה שלך בגטו לודג'. אני יודע שאתה כתבת סיפורים בגטו. אני גם יודע שכאשר שלחו אותך לאושוויץ, אתה לקחת שק עם כתבי יד, וככה היית ברכבת לאושוויץ, וכשהגעת לאושוויץ, הזונדרקומנדו, כשירדת מהרכבת, חתכו לך את השק שהיה על הכתפיים, וכתבי היד האלה הלכו לאיבוד, אבל אני גם יודע שאתה סיפרת באיזה מקום, שלפני הגירוש, לפני הדפורטיישן לאושוויץ, אתה הסתרת, you hide, כתבי יד במרתף ברחוב לגייבניצקה 9 בלודג', במרתף, in the basement, מתחת לערימות של פחם. אני גם יודע שאתה סיפרת, זה אמרתי לשפיגל, אני גם יודע שאתה סיפרת, שכאשר חזרת מאושוויץ, והוא חזר, הוא היה בטויטנמרש, כן? הוא היה בדמרש, והוא חזר ללודג' לחפש את כתבי היד שהוא הסתיר ברחוב לגייבניצקה 9. וזה מה ששפיגל סיפר באיזה מקום, והוא אמר, באתי לבית, הלכתי למרתף, הלכתי לבייסמנט, ולא מצאתי שם שום דבר. הוא היה ריק, he was completely void. אז אומר שפיגל, הלכתי אל הסטרוז', אל השומר של הבניין, ושאלתי אותו, האם אתה יודע מה קרה עם הדברים שהיו בבייסמנט? והשומר אמר לי, תלך לחצר, go to the yard here, in this house, שם יש ערימה של אשפה, a heap of trash. תחפש שם. הלך, זה שפיגל סיפר, הלך שפיגל לחצר, היה שם ערימה של אשפה של כמה מטרים, והוא התחיל לחפש בדיברי הזה, באשפה, והוא מצא 2 מחברות שלו בכתב יד שכתב בגטו, וגם מצא דפים אחרים רקובים, rotten pages. ב-rotten pages הוא לא נגע והוא לא לקח, אבל את 2 המחברות לקח איתו. הוא עלה למדינת ישראל, אם אני לא טועה, ב-1950. ב-1950, 1950, הוא קיבל משרה במשרד ראש הממשלה, כפקיד, אז זה קלרק. ואת המשרה הזאת נתן לו לוי אשכול, מי שהיה ראש הממשלה, ולוי אשכול אמר לו, אתה סופר, כותב, כשתשב במשרד, מותר לך, אני מרשה לך, גם לכתוב. וככה ישעיה שפיגל עבד במשרד ראש הממשלה, ולאט לאט פרסם בדפוס את הסיפורים שלו מתקופת הגטו. הוא פרסם אותם ביידיש,
בספרים במדינת ישראל. ועל הרבה מהסיפורים יש תאריך מתקופת המלחמה. 1940, 1942, 1943. כאשר אני הייתי צריך לכתוב את הדוקטורט שלי, היה לי methodological principle, היה לי עיקרון מתודולוגי. אני כותב דוקטורט about the Jewish response during the Holocaust, רק only על פי כתבי יד אותנטיים, based on authentic manuscripts written then and there. ולכן, כאשר הסתכלתי בסיפורים של שפיגל בדפוס, שהוא פרסם בספרים פה בארץ, וראיתי את התאריכים האלה, וידעתי שהוא סיפר באיזה מקום, he rescued part of his manuscripts, שהוא הציל חלק מכתבי היד האותנטיים, באתי אליו הביתה, ואמרתי לו, מר שפיגל, אני כותב דוקטורט, האם תוכל לתת לי לצלם את כתבי היד שכתבת בגטו? ישעיהו שפיגל הוא לא היסטוריון. ומה הוא ענה לי? יופי, טוב מאוד שאתה כותב על זה, אבל אני כבר פרסמתי את כתבי היד שלי בספרים שלי בדפוס, שאתה יודע. זה היה הרגע, the decisive moment. אני ידעתי שבאחד הספרים שהוא פרסם ביידיש, יש בהתחלה צילום של דף אחד מכתבי היד האותנטי. הוא פרסם סיפורים ביידיש במדינת ישראל, והוא שם בראש הספר for authentication, כן? הנה, כתב יד שלי, כן? עמוד של כתב יד לדוגמה. לפני שבאתי לישעיהו שפיגל, עשיתי קוליישן, השוואה בין העמוד הזה, הצילום של כתב היד, של סיפור אחד, עם אותו סיפור, עם אותו דף, בדפוס. וראיתי שיש הרבה שינויים. ראיתי שהסיפור בדפוס זה לא מה שהיה בכתב היד. ואז כששפיגל אמר לי, אבל אני כבר פרסמתי את הסיפורים שלי שהצלתי בספרים שלי בדפוס בארץ, אמרתי לו, אתה יודע מר שפיגל, אתה תקרא את הצילום בכתב יד שלך, ואני אקרא באותו רגע את אותו עמוד בדפוס, ואנחנו נעשה השוואה. האם זה אותו טקסט? וזה מה שעשינו, והוא קיבל שוק. כי הוא ראה בעצמו כמה שהוא שינה. ואז אמרתי לו, מר שפיגל, תן לי את כתבי היד שהצלת מן הגטו. והוא נתן לי. ועל סמך כתבי היד, 16 סיפורים שהוא הציל מאותו היפ אוף טראש ביארט של לגבניצקה 9. 16 סיפורים על פי כתבי יד האותנטי, על פי זה אני פרסמתי ספר, סיפורי ישעיהו שפיגל מגטו לודז'. ספר
מיוחד, נפרד, עם מבוא על כל הבעיה המתודולוגית ועל הקשר בין הסיפורים, 16 הסיפורים האלה, לתולדות הגטו, ועשיתי אנליזה ספרותית של הסיפורים. מה שיש לשלי, אני כמעט בטוח, זה תרגום ישיר של הסיפורים בדפוס שהוא תיקן, ולא תרגום של כתבי היד, שאף אחד לא יודע, או לא ידע, או לא רצה להתחיל להתמודד ולהוציא מהדורה על פי כתבי היד. יש שאלות? כן. כן. כן, אני, דיגרסיה, קצת דיגרסיה יש לי, זה אני מצאתי עכשיו בבית, יעקב הורברג, גם זה ג'ניקי, יש כמו ארכיבום רק אותנטי מגטו בוורשאו, הוא כתבתי מתי הוא היה cover in the some houses, I don't know how to say, אני שכחתי בעברית, he was in the סקריטקה, he was cover in the בוידם או שפה. מתי הוא הסתתר? כן. מה שמו עוד פעם? זה היה יעקב הורברג, גם זה סטניסלב אדלר, הוא זה היה גם ארכיבום, ראול הילברג, כתבתי של אדלר, שזה אותנטיק ממורי, ממואר מגטו, גם אני מצאתי, תדאוש ברמסקי, זה היה מגטו, הוא כתב כל יום מגטו, הוא היה... אבל אל תשכחי דבר אחד, אנחנו לא יכולים להתפזר, we cannot digress too much, אנחנו עוסקים עכשיו בספרות יידיש, מגטאות ומחנות. כן. כן? אנחנו חייבים להתרכז ביידיש, כי הנושא הוא מאוד רחב. כמובן שהיו אנשים שכתבו בפולנית, כמו שאמרתי קודם, גם יהודים שכתבו גם בגרמנית וגם לא יהודים, זה נושא מאוד רחב. אבל אנחנו ב-Learn Yiddish Online, אנחנו עוסקים עכשיו בספרות יידיש. זהו. עוד שאלות, מישהו, או הערות? אוקיי. אני רוצה להזכיר עוד שם, כי אני לאט לאט רוצה לבנות בפניכם, in front of you, את הקורפוס של יידיש, ספרות יידיש, שנכתבה בגטאות ובמחנות. אני אשאל אתכם שאלה. אני יודע שאין לכם תשובה, כי לא מדברים על זה. כמה סופרים ומחברים, אני מבדיל בין סופרים ומחברים, סופרים אלה שגם כתבו לפני המלחמה, ומחברים אלה שהתחילו לכתוב בגטו. כמה סופרים ומחברים אתם חושבים, אנחנו יודעים שכתבו בזמן המלחמה? יהודים, אני מדבר. אני יודע שכל אחד זוכר, אחד או שניים, שמע שם הזה. אני מדבר על הקורפוס. כמה אתם חושבים יש בקורפוס של ספרות שנכתבה על ידי יהודים, גם ביידיש, גם בעברית, גם בספרד, נכתבה על ידי יהודים, בגטאות ובמחנות. כן? רוצים לנחש? כן? You want to guess? לא,
והיה הרבה, אנחנו באינסטיטוט, אנחנו יש לנו הרבה... לא, בלי סיפורים. כמה? מספר. מחבר. הרבה זה לא מספר. כן, נכון. אוקיי. למישהו יש השערה? אולי 50. 50. אנחנו מדברים על מזרח אירופה, הכבושה על ידי הנאצים. אנחנו מדברים על מיליוני יהודים, כן? לא מיליוני, סליחה, אני קצת מגזים. על מאות אלפי יהודים, בוורשה 350,000 יהודים, במקומות אחרים, 50 סופרים. אוקיי, עוד מישהו רוצה to guess? I think that the circumstances were very difficult there. Right. קשה מאוד, אז אני לא חושב שהרבה אנשים סופרים סופרים ומחברים. You are very right. התנאים היו של רעב, של מחלות, של מוות, של רדיפות. למי היה זמן לשבת ולכתוב ספרות? זה מה שאתה אומר. זה נכון, ובכל זאת, אני אספתי. כן? כשהלכתי לכתוב את הדוקטורט, התחלתי לחפש במקורות של רשימות וארכיונים. אני הגעתי לחבר רשימה של קרוב ל-300 סופרים, מתי הם נולדו, באיזה גטו או באיזה מחנה הם היו, באיזה שפות הם כתבו, רובם כמובן מתו, נרצחו, חלק ניצלו, אבל מתוך החיפושים שלי, אני חושב שאפשר להרכיב, הקורפוס הזה של כמעט 300, זה היה רשימה ראשונה. אני לא המשכתי בזה, אבל יש לי חומר. אפשר להגיע לדעתי, יש לי estimate, שאנחנו יכולים להרכיב רשימה, קורפוס עם פרטים ביוגרפיים, איפה אנשים חיו, איזה שפות הם כתבו, של 1,200 סופרים ומחברים. אני אומר את זה מכיוון שאדריאן צודק, התנאים היו קשים, ובכל זאת הכתיבה הספרותית, אני לא מדבר על דוקומנטים אחרים, הכתיבה הספרותית, שירים, סיפורים, מחזות, נכתבו על ידי עשרות רבות ואולי בוודאי מאות סופרים ומחברים. לא הכל ידוע, אבל הרבה נשאר עד היום בארכיונים ולא פורסם בכלל. עכשיו אני אוסיף עוד סופר אחד, ששמו אתם... אפשר הערה קטנה לפני שאתה ממשיך? תמיד. אני הלכתי ושלפתי את הספר הזה של שפיגל, לא יודע אם רואים את זה, קשה לראות את זה. אני פשוט... אז זה תורגם על ידי דוד ורוזלין הירש, ופשוט... אני יודע, הירש היה חוקר של שפיגל. והוא מצטט אותך בהקדמה שלו. אין לו ברירה. אין לו ברירה. זהו, אז אתה מופיע פה. הוא היה אחד החוקרים של שפיגל, והוא התעניין באמת באותנטיות. אני את הספר לא מכיר, אבל התכתבתי איתו, והשאלה היא, מה הוא תרגם? האם הוא תרגם מכתבי יד, או מהפרסום שלי, או שהוא תרגם מדברים מן האנגלית? כן?
אני אני זוכר, חושב שגם וגם, מעיון מהיר בהקדמה שלו, הוא מזכיר את כל הסיפור שאתה כרגע סיפרת על איך שהוא הלך ושלף את המחברות, והוא אומר שבהמשך הוא גם שחזר דברים ושיפץ והוציא מהדורה ראשונה ב-47, כי הוא עוד היה, אז הוא היה בלודג' גם אחרי המלחמה כמה שנים, לפני העלייה שלו. זה נכון. עכשיו, אני כבר, זה היה לפני שנים רבות, אני זוכר שהתכתבנו, והוא התקרב הכי הרבה. He was the closest person to understand the problem of authentication of the Jewish response based on manuscripts and on authentic manuscripts. אוקיי. אני עכשיו רוצה להזכיר עוד סופר, בשביל הקורפוס של ספרות יידיש אותנטית, שיש לנו כתבי יד, ושעדיין לא פורסמו. והאיש הוא, אתם לא תאמינו, הוא כל כך מפורסם, ועד היום לא פרסמו את כתבי היד שלו. אני מדבר על אברהם סוצקבר, מגטו וילנה. אפילו פרופסור הורשובסקי, ששינה את שמו לבנימין הרשף, פרסם ספר גדול על גטו וילנה, והוא מזכיר את סוצקבר, כי פרופסור הורשובסקי היה מומחה לשירה ביידיש, אבל הוא לא נוגע בכתבי היד כי לא היו לו. יכלו להיות לו, אבל זה סיפור אחר. הוא מדבר על סוצקבר, על ההיסטוריה שלו בווילנה ובגטו וכו', אבל הפרק על כתיבתו על פי כתבי יד אותנטיים שישנם, הוא לא נוגע בזה. Okay? כל מה שאני רוצה להגיד הוא, שספרות יידיש מגטאות ומחנות מחכה עדיין לחוקר שקודם כל יפרסם את כתבי היד האמיתיים ביידיש, ואחר כך ינתח אותם ויכתוב עליהם. הסיפור עם סוצקבר הוא כזה. כשהתחלתי לכתוב את הדוקטורט, ראשית 1970, 71, באתי אל אברהם סוצקבר לבית שלו ברחוב שרת 20 בתל אביב. וביקשתי ממנו, אמרתי לו, אני יודע שאתה הצלת כתבי יד, ואני יודע שאתה אחרי המלחמה, פרסמת הרבה ספרים קטנים, ספרים גדולים, עם שירים שאתה אומר שכתבת בגטו, ויש עליהם תאריכים מתקופת המלחמה. אני גם יודע שבשביל הדוקטורט שלי אני יכול לכתוב רק על פי כתבי יד אותנטיים, שאני בטוח שכתב היד הזה נכתב במלחמה, ולא על פי דברים בדפוס שפרסמת אחר כך. אמרתי לו, תן לי לצלם את כתבי היד שהצלת מן הגטו. והוא נתן לי, וצילמתי. וכתבתי 200 עמודים על השירים האותנטיים שסוצקבר כתב בגטו וילנה. ולפני שרציתי להגיש את הדוקטורט, שלחתי לסוצקבר את 200 העמודים, כי ביקשתי אמרתי, זה השירים שלך, זה מה שאני עומד להגיש בדוקטורט, ביחד עם קצנלסון, וביחד עם שפיגל, ועם עוד דברים. ברגע שהוא קיבל אותם,
אחרי כמה שבועות, הוא טלפן אליי מתל אביב. סיפרתי לכם את הסיפור כבר? או לא? לא. ואמר לי, אני רוצה לפגוש אותך בירושלים בקפה, לא זוכר אז את שם הקפה, ביום זה וזה, בשעה כזאת וכזאת. הוא בא עם טקסי מתל אביב לירושלים. הקפה היה מול התחנה של הטקסי ברחוב יפו. עד אותו יום אנחנו הכרנו במשך שנים, וכל פעם שהיינו מדברים, אני הייתי בא לתל אביב ויושב איתו בבית קפה, אצלו בתל אביב, או במערכת של די גולדן קייט, הז'ורנל שהוא פרסם במשך הרבה שנים, ז'ורנל בלתי רגיל לספרות, שבן גוריון אמר על הז'ורנל הזה, זה הז'ורנל הספרותי הכי חשוב שמופיע במדינת ישראל. שם כתבו כל סופרי יידיש מכל העולם. אחרי המלחמה. אני נכנס לבית הקפה שקבענו, ואני מחפש אותו, ולא רואה אותו, וממשיך להיכנס בסוף at the bottom של בית הקפה. ישב סוצקבר על שולחן קטן, ליד שולחן קטן, הפנים שלו אפורים. His face was gray. חשבת שהוא עוד מעט מקבל heart attack. ישבתי מולו וחיכיתי כדי לדעת למה אנחנו נפגשים. ואז הוא פנה אליי ואמר, קראתי את מה שכתבת עליי לפי כתבי היד שנתתי לך. ואז הוא אמר, I forbid you, אני אוסר עליך למסור לדוקטורט אפילו פסיק מכתבי היד שנתתי לך. אם אתה רוצה, אתה יכול לכתוב עליי על פי הספרים שהדפסתי, על פי השירים בספרים שהדפסתי, אבל לא לפי כתבי היד. ועוד הוא אמר, אני דורש ממך, כן? אני מבקש ממך, תכתוב לי מכתב שבו, זה היה ב-1975, תכתוב לי מכתב שבו אתה מתחייב שלא תכניס לדוקטורט שלך אפילו פסיק או מילה מכתבי היד. אם תכתוב על פי השירים בדפוס שהוצאתי אחר כך, בבקשה. לא לפי כתבי היד. לא היה לי ברירה. זה השירים שלו. אמרתי לו, אני אכתוב לך מכתב, באותו לילה, למחרת כתבתי לו, איפה שהתחייבתי מכתב, כן, שאני לא אכניס לדוקטורט, אפילו פסיק מ-200 העמודים, שהיו צריכים להיות חלק מהדוקטורט. עכשיו, בבית הקפה קמנו, ואני ליוויתי, כן, היה קומפנית, סוצקבר לטקסי. תחנת הטקסי בירושלים הייתה מן הצד השני של רחוב יפו. בית הקפה היה בצד האחר. אז עמדנו ברחוב יפו וחיכינו שהמכוניות יעברו כדי שנוכל לחצות את הרחוב. To go across the street לטקסי שלו, כדי שיחזור לתל אביב. אבל בזמן שעמדנו ככה וחיכינו, סוצקבר הסתכל עליי, הוא הבין שהוא נתן לי קופ דה גראס,
שזה יהיה לי מאוד קשה, דוקטורט עם פחות 200, מה אני כבר... כן, הוא רצה לנחם אותי. אז הוא אמר לי, תדע לך, שפרופסור חונש שמרוק, שהיה ראש החוג ליידיש, והיה הספונסור שלי בדוקטורט, ואשתו של שמרוק הייתה בת דודה של סוצקבר. אז אומר לי סוצקבר, תדע לך, שפרופסור שמרוק אומר, שזה הדבר הכי טוב שכתבו עליי. וחזר לתל אביב. זה היה... דבר מה? לא שמעתי. שפרופסור שמרוק אמר מה? סוצקבר אמר, פרופסור שמרוק אמר לי, אמרתי ששמרוק היה קרוב של סוצקבר דרך אשתו. אשתו של שמרוק הייתה בדודה, כנראה של סוצקבר. הסוצקבר היה מבקר אצל שמרוק, ושמרוק היה המדריך שלי בדוקטורט, והוא קרא את 200 עמודים. הסוצקבר רצה לנחם אותי, והוא אמר לי, פרופסור שמרוק אמר, שמה שאתה כתבת ב-200 העמודים האלה, זה הדבר הכי חשוב שכתבו עליי בכלל. והוא חזר לתל אביב. וזה היה ב-1975, 4 שנים אחרי שהתחלתי, 4-5 שנים אחרי שהתחלתי את הדוקטורט. ואז פרופסור שמרוק שאל אותי, אז מה תעשה? או סוצקבר שאל אותי, כן? אני כבר לא זוכר מי. אמרתי, לי אין ברירה. השיטה המתודולוגית של הדוקטורט שלי לא מרשה לי לכתוב על שירי סוצקבר לפי השינויים שהוא הכניס בדפוס אחרי המלחמה. ולכן אני לא אצטט לא מילה ולא פסיק מכתבי היד, אבל אני אהפוך את סוצקבר לפוטנוט במבוא שלי לדוקטורט. אין לי ברירה אחרת, וזה מה שעשיתי. כן? תיארתי את כתבי היד בלי להגיד את התוכן, סיפרתי שיש כתבי יד, אמרתי מה שאמרתי שאפשר להגיד על כתבי היד בלי לצטט מילה או פסיק, וכתבתי פוטנוט. עכשיו, את הדוקטורט הגשתי ב-1979. בין 75 ל-79 התכתבתי עם סוצקבר, כי אנחנו לא רבנו, אני מכבד אותו, זה אומנם אוי ואבוי בשבילי, אבל זה הרצון שלו. התכתבתי איתו וניסיתי לשכנע אותו שירשה לי, לא שירשה לי, לשכנע אותו שכתבי היד האלה חשובים לחקר the Jewish response during the Holocaust. כן? יש לנו התכתבות של איזה 50 עמודים, וכל זה נמצא בארכיון בספרייה הלאומית. וזהו. עכשיו, כתבי היד, לי באיזשהו מקום צריכים להיות הצילומים של כתבי היד, ואפילו 200 עמודים שכתבתי, והסיפור עוד נמשך, אבל אני רק סיפרתי את זה כדי להגיד שהקורפוס של ספרות יידיש בשואה מחכה עוד שיפרסמו אותו במלואו. עכשיו, בדוקטורט שהגשתי, כתבתי כ100 עמודים על הפנומן של כתיבה ספרותית של סופרים ומחברים בתנאים הנוראיים של הגטו ושל המחנה. אני ראיינתי הרבה ניצולי שואה שכתבו אז,
וקיבלתי גם כתבי יד מהם, ואני מדבר על התופעה כולה, מכיוון שכמו שאדריאן אמר, אפשר לחשוב שבגלל הרעב והמחלות לא כתבו. לא נכון. כתבו המון. עכשיו, הוכחה למה שאני אומר, זה הדוקטורט של דוקטורנטית שלי, אני הייתי המדריך שלה, שכתבה לפני 8 שנים, דוקטורט על ספרות יידיש, ספרות שכתבו יהודים ב4 גטאות וב4 מחנות, ביידיש, פולנית, גרמנית ועברית. מחקר השוואתי על שירים שכתבו יהודים ב4 שפות, גם ב4 גטאות וגם ב4 מחנות, וזאת דוקטור מרים טרין, שכיום היא מרצה לספרות יידיש ולשון יידיש באוניברסיטה העברית בירושלים. והיא היחידה... היא גם יודעת את כל השפות האלה. בדיוק. היא היחידה שהייתה מסוגלת לעשות את זה. למה? מפני שהיא נולדה בקרקוב, ויודעת פולנית, כי האמא שלה ילידת פולין, ובגיל 8, ביחד עם האבא והאמא הם עברו להמבורג, ושם היא למדה בתיכון גרמנית, ואחר כך יום אחד מרים טרין מופיע בדלת של החדר שלי בהר הצופים, היא עלתה לארץ ללמוד פה ספרות יידיש ופילוסופיה, והיא חיפשה עבודה. אז היא עומדת בפתח של החדר שלי, אני בקיץ עובד עם דלת פתוחה, והיא אומרת, אני מחפשת עבודה, אבל לא עבודה של מזכירה סתם, אני רוצה עבודה עם מחקר. אמרתי לה, שבי, את יודעת עברית? אז היא ענתה לי בעברית די שבורה ורצוצה, היא אמרה, אני לומדת. אני אומר לה, את יודעת יידיש? אני אומר, באתי ללמוד ביידיש פה. בסיכום, היא גמרה BA ביידיש באוניברסיטה העברית, יידיש ופילוסופיה, ולפרופסור אחד בפילוסופיה, היא כתבה עבודה בפילוסופיה ביידיש, כי היא הייתה קצת יידישיסטית, והוא הסכים, כי הוא ידע יידיש, שהיא תכתוב עבודה על פילוסופיה ביידיש. והיא הגיעה למה שהיא הגיעה, כתבה דוקטורט אצלנו, ואני הייתי המדריך שלה, והיא, לדעתי, האדם היחיד בעולם שנמצא באקדמיה, שיודע את השפות הנכונות, כדי לכתוב דוקטורט על... היא עוד לא פרסמה את הדוקטורט כספר, אני מקווה שתעשה את זה, והיא עשתה דבר חשוב, לא רק פרסום טקסטים אותנטיים ביידיש ובעברית, אלא גם מחקר השוואתי עם שפות אחרות שכתבו יהודים. יחיאל, אפשר לשאול שאלה? ודאי, כל מה שאני אומר לכם, זה כדי לגרום לכם לשאול שאלות. נו? האם אתה יכול לסכם בקצרה מה היה ההבדל בין הגרסאות של השירים של סוצקבר בזמן אמת, והגרסאות שאחר כך הוא שיפץ וליטש וכו' וכו'. האם היו הבדלים מהותיים, או זה היה בעיקר ליטוש סגנוני? שאלה מצוינת. אתם זוכרים, אני חושב שאני זוכר, אני הכתבתי לכם בשיעורים הראשונים את השיר "Unter deine weiße Stern"? כן, כן. אתם זוכרים שאני אמרתי שיש הרבה שינויים, אבל שאני מתרכז לך רק בשינוי אחד. איפה שכתוב, כן, אולי אפילו טעיתי אז, איפה שכתוב, und ich muss doch Gott getreier dir vertreuen mein Vermeg, weil es weint in sehr Feier und in Feier meine Teg.
זה כתוב במקור, האותנטי. אבל בדפוס, הוא נחמוס דור גוד גטרייר, ירפרטרוין מי פרמק, ואילסמונטין זה יפייר. אז אמרתי לכם, אסמונטין מיר. לא, כנראה כתוב, אסמונטין זה הפייר, ונפייר מי נתן. ואמרתי לכם שהשינוי היה בעקבות זה שהוא היה במוסקבה, כן? ושינה את זה בכיוון קומוניסטי שמתאים, כן? לתקופה שהוא היה שם במוסקבה וכו'. אם זה לא שינוי מהותי, אני לא יודע מה זה שינוי מהותי. היו עוד שינויים רבים, אבל אז הייתי מנוע מלהיכנס לאותם 200 עמודים. אני מקווה שפעם אני אפרסם, אם אני אמצא את 200 העמודים, הם נמצאים במחסן שלי ביתר דוקומנטים, כן? אולי פעם אני אפרסם את זה. עכשיו, בכל זאת, אם אתה רוצה סיכום יותר גדול, או יותר מהותי, אחד הדברים החשובים לגבי השינויים, זה שהרבה שירים שיש להם תאריך מזמן המלחמה, לא נכתבו מזמן המלחמה. זאת אומרת, מי שלא ישווה ביד אחת את כתב היד האותנטי, באמת, וביד שנייה את הדפוס, לא יוכל לקבוע מה הם השירים האותנטיים. אני בסוף הדוקטורט שמתי נספח של כל השירים האותנטיים שמצאתי, which I verified, כן, שאני בטוח שהם אותנטיים, רשימה ארוכה עם התאריכים וכל הפרטים שיכולתי לשים. אחרי שאני מסרתי, אחרי שכתבתי את הדוקטורט, סוצקבר קיבל עוד כתבי יד מהמוזיאון בווילנה, ואלה כנראה כתבי יד אותנטיים שאיכשהו נשארו בווילנה, ונמצאים כיום במוזיאון בווילנה. והם צריכים להיות אולי כיום, אני לא יודע מה נמסר מהארכיון שלו לספרייה הלאומית, הם צריכים להיות שם. המחקר על שירי סוצקבר עוד צריך הרבה עבודה, וזה יהיה מאוד חשוב. עכשיו, אתה שאלת, או אני עונה לך, למה יש שינויים. לגבי סוצקבר, הדבר ברור ביותר, מכיוון שהוא בעצמו הסביר לי. גם שפיגל וגם סוצקבר לא היו היסטוריונים של הספרות או של התרבות היהודית ושל התגובה היהודית בשואה. סוצקבר במיוחד. תראו, ישעיהו שפיגל, אחרי שראה מה שעשיתי, אחרי שהסברתי לו מה שאני עושה, הוא כתב לי מכתב בין 20 עמודים, שפיגל, איפה שהוא השתכנע שהמתודולוגיה שאני אימצתי לדוקטורט, זה צעד נכון. ב-20 עמודים הוא כותב לי שורות כמו למשל, אחרי שאני רואה מה שאתה עושה, אני מרגיש כאילו אנחנו יושבים זה לצד זה, וחוקרים את כתבי היד. הוא הסכים. סוצקבר מעולם לא השלים. איך אומרים השלים באנגלית? He didn't make peace עם המתודולוגיה של המחקר שלי, ואני מצדיק אותו, הוא צדק מבחינתו, מכיוון שיום אחד אמר לי סוצקבר, בשבילי להסתכל בכתבי היד האלה, האותנטיים, זה כמו לחזור ולהסתכל בקבר של לא זוכר אם היה לו בן או בת שמתו בשואה. ועוד הוא אמר לי, כשאני תיקנתי
את השירים מן הגטו והדפסתי אותם עם התיקונים, מה שאני חיפשתי זה היה, אני תמיד שוכח את המילה, איך אומרים בכימיה, כשעוברים ממצב למצב, מסוליד סטייט לגז, איך קוראים לתהליך? סובלימציה. אוקיי, אז הוא אמר, השתמש במילה הזאת, או שאני משתמש. כשאני פרסמתי את השירים שלי מן הגטו, לי היה חשוב הסובלימציה, להעלות אותם לדרגה פואטית גבוהה יותר. מה שבשבילו, ואני מסכים, זה דרגה פואטית גבוהה יותר, בשבילי זה לקלקל עובדה היסטורית של התפתחות התגובה היהודית תחת שלטון הנאצי. פרופסור שיינטוף, יש לנו עוד 5 דקות. סליחה, יש לנו עוד 5 דקות לסוף השיעור. אז אני מסכם. האינקומפטיביליטי של המשורר עם החוקר, של השיטות שלו, עם השיטות שלי, זוהי הטרגדיה שקראה בינינו, כן? אבל כדי לנחם אתכם, זאת לא הייתה טרגדיה כל כך גדולה. למה? מכיוון שבהתכתבות שלי עם סוצקבר בין 1975 ו-1979, ביקשתי ממנו שירשה לי לפחות לפרסם שיר אחד על פי כתב היד. ולמה ביקשתי? כי סוצקבר ביקש ממני, הוא אמר לי, עומדים להוציא ספר לכבודי. זה ספר שיצא, נדמה לי ב-83, כן? לכבוד סוצקבר, ושם מאמרים של כל מיני חוקרים לכבודו של סוצקבר. והוא ביקש ממני שאכתוב מאמר לכבודו. שלחתי לו מאמר אחד, כמובן נסמך כתבי היד, הוא פסל, אמר לא. שלחתי לו מאמר שני, כמובן נסמך כתבי היד, הוא אמר לא. שלחתי לו מאמר שלישי על השיר שלו, שהוא כתב בגטו, בשם דר צירק, הקרקס. והוא הסכים. וזה פורסם בספר לכבודו ב-1983, דר ייחס פונליט, ככה נקרא הספר לכבודו. דר ייחס פונליט, ייחוסו של שיר, ושם פורסם הניתוח שלי של השיר דר צירק, שהוא כתב, זה מהשירים הראשונים שהוא כתב, עוד לפני שקם הגטו, כן? או בהתחלת הגטו, עם ההיסטוריה, מה הרקע ההיסטורי של העניין, על מקרה שהיה איתו, כאשר הנאצים תפסו אותו ברחוב, ביחד עם רב זקן ונער יהודי, לקחו אותם לבית כנסת בחצר בווילנה, איפה שהתגוללו על הרצפה ספרי תורה, כן? הקלף של ספרי תורה, שדרכו עליהם מלוכלכים ושעברו עליהם, והכריחו, זה החלק ההיסטורי, והכריחו את סוצקבר ואת הרב ואת הנער לשיר שירים רוסיים עליזים, שמחים, ולקרוע בידיים את ספרי התורה ולזרוק אותם לאש. על המקרה הזה כתב סוצקבר את השיר דר צירק. ונדמה לי שבאקדמיה עדו, באינטרנט, נדמה לי שפרסמתי את המאמר, אחרי שהוא התפרסם בספר.
אני מבין שגמרנו? כן, כן, נגמר הזמן, כן. אוקיי. נגמר זמן. אז זהו. אז רציתי שלפחות פעם אחת נדבר גם על ספרות יידיש, והפעם על ספרות יידיש אותנטית שנכתבה בגטאות ובמחנות. אז תודה רבה. אני תודה רבה. תודה.